נראה כאילו החברה ממשיכה לעלות, המניות עולות, בעלי המניות נהנים, אבל העובדים נשארים מאחור. לא פריירים, לא פריירים, להסתדרות לאומית עכשיו מצטרפים. לא פריירים, לא פריירים, ההסתדרות דואגת לנו לתנאים. לא פריירים, לא פריירים, להסתדרות לאומית עכשיו מצטרפים. לא פריירים, לא פריירים, ההסתדרות דואגת לנו לתנאים. כל בוקר אני קם לעבודה באותו שעה, באותה דקה, ואני נקרא שכר לי לא השתנה מהיום הראשון וגם אחרי 13 שנה. ותק זה סתם מספר על הדפים, לא משנה, לא מעלה לי שום תנאים. לאט לאט אני נקרא לי מבפנים וזה כואב, המצב על הפנים. מסביב דואגים רק למנהלים, העובדים הקטנים נשארים להם קטנים, וככה הנהלה מכתיבה להם דברים. הגיע הזמן שנשנה לנו דברים פה. מסביב דואגים רק למנהלים, העובדים הקטנים נשארים להם קטנים, וככה הנהלה מכתיבה להם דברים. הגיע הזמן שנשנה לנו דברים פה. לא פריירים, לא פריירים, להסתדרות לאומית עכשיו מצטרפים. לא פריירים, לא פריירים, ההסתדרות דואגת לנו לתנאים. לא פריירים, לא פריירים, להסתדרות לאומית עכשיו מצטרפים. לא פריירים, לא פריירים, ההסתדרות דואגת לנו לתנאים. זה קשה לבד, אז בואו נאחד יד נקים ועד. זה קשה לבד, אז בואו נאחד יד נקים ועד. כי ביחד ננצח ולחוד אנו ניפול. הסתדרות היא המפתח, בוא נשנה פה את הכל. עם קרן השתלמות ופנסיה משודרגת, מדרגות שכר ברורות ודיסקרטיות מוחלטת, הגנה וייצוג משפטי. אחי, אין לך מושג מתי זה יהיה לך שימושי. עורכי הדין מתמחים בדיני עבודה, אחותי לא ניתן שיעשו עלייך עוד קופה. לא פריירים, לא פריירים, להסתדרות לאומית עכשיו מצטרפים. לא פריירים, לא פריירים, ההסתדרות דואגת לנו לתנאים. לא פריירים, לא פריירים, להסתדרות לאומית עכשיו מצטרפים. לא פריירים, לא פריירים, ההסתדרות דואגת לנו לתנאים. זה קשה לבד, אז בואו נאחד יד נקים ועד. זה קשה לבד, אז בואו נאחד יד נקים ועד. זה קשה לבד, אז בואו נאחד יד נקים ועד.